פה? טוב, חלק שלוש עלה כבר, כפי שאתם רואים. יאללה, אז הם עכשיו המורה אמרה להם שהם יכולים ללכת לאן שהם רוצים. יואו, אבל המורה מתאים לי לאן שאנחנו רוצים. עכשיו, כולם יכולים כבר לשבת תביא לי את הצמידים של הסחרחורת. טוב, אז יאללה, הם ילכו עכשיו. סחרחורת? מספור יום. הוא זזים. הם יצאו, יאללה. רגע. מה את רוצה? מה להביא לך? מוכרים, מה זה? את הצמידים השחורים. תמיד הזה שניים? נעשה להם חדר. וואט, קיבלת את ההודעה שלי שאמרתי לך להביא קיסמים? וואד, ההודעה שביקשתי ממך להביא קיסמים. לא, אמא כבר ההודעה מה? שביקשתי ממך להביא קיסמים. הבאתי לה, תמיד קסמים, רוצה? רציתי לחמוד. יורד מבולבל אני. איפה זה? איפה צריך לשים את זה? את העצים פה ואת העצים פה. אז הם אוהבים, עצרנו, והלכנו לעבור חדר. יושבים ביציאה. ואיפה לשים אותו? נראה לי כאן. כי זה נפעני, כן. תסתכלי אמא, הוא אמור להיות כאן. כאן. נכון, אבל צריך להרכיב את זה.